שלום לכולם, חברים וחברות, שלום המורה היקרה שלנו, מור. היום יום היסטורי, היסטוריה ממש, זה כבוד גדול, ואני שמחה ממש להיות פה בישראל ולשמוע את החדשות מצוינות, שכן יהיה אולי אפשריות לפתוח בדחלה קונסולית ישראלית, וגם כן היקרה בשרה מרוקאית, וברוכים הבאים כולם לבקר במרוקו, ביתנו ביתכם. וממש היסטורי היום גם יש מניסיונציה שיר חדש וראשון של מדינת ישראל במרוקו. זה ממש כבוד שמו איתך שרון, ותודה רבה, תודה למדינת ישראל. תודה, ממש תודה רבה לישראל סדנה. אלוהים יברך למלכות המלך מוחמד שישי, אלוהים יברך לו. תודה רבה לכבוד השר שלנו, תודה רבה לכבוד שר מדינת ישראל, ותודה רבה לראש ממשלת מדינת ישראל. ממש תודה רבה. שאלה בסוף, בבקשה מורה שלנו. איך העברית שלי, כאילו, מה את חושבת? אני מתרגשת כל כך, איזה נאום, אין לי מה לעשות יותר, אני יכולה ללכת במידה, יש לכם מורה חדשה. תודה לך. מה זה אומר? שר. כן, שר החוץ. מי זה שר החוץ? שר זה ממרוקו, נכון. שר החוץ של מרוקו או שר החוץ? וגם שר החוץ של מדינת ישראל, כבוד אלי כהן, ותודה רבה לכבוד ראש הממשלה. תודה. ביי, איזה נאום, כל הכבוד, תודה רבה, וגם תודה שחלקתי עם כולנו את החדשות, וכולנו אנחנו צריכים בשורות טובות. בשבוע הבא, בעזרת השם, יש הפתעה שאני עושה לכם. תודה.